שלום, אנחנו רוצים להציג לכם את המוצר חיבוקי, בקבוק המים החשמלי הבטיחותי ביותר שקיים. פנו אלינו הרבה אנשים ושאלו מה זה המוצר שהצגתם ואיך הוא להיט, למה הוא להיט, מה הוא עושה, מה התפקיד שלו. מה שנציג לכם מיד את המוצר עצמו. אז מדובר בבקבוק מים חשמלי, בקבוק מים חמים חשמלי. מה שאתם רואים כאן זה יחידה סגורה, יש בתוך הכרית הזאת, בתוך הבקבוק יש מים או נוזל כלשהו שבעצם מתחמם על ידי יחידת חימום, גוף חימום שנמצא בתוך הבקבוק עצמו. החשמל, כדי לחמם את המוצר, מה שאנחנו עושים בצורה מאוד מאוד פשוטה, מחברים אותו לשקע החשמל בצורה מאוד מאוד פשוטה וזריזה. שימו לב שנדלקת נורת בקרה אדומה. אחרי 10 דקות, רבע שעה, זה נכבה באופן אוטומטי, זה מפסיק את פעולת החימום. אפשר להוציא גם לפי הצורך האישי ברמת החום הרצויה. אחרי 10 דקות, רבע שעה, סיימנו, מוציאים. יש לנו כאן, סוגרים את הפקק הזה. סך הכל מדובר פה בפינים, אין כאן איזה, הכרית עצמה, המקבוק עצמו לא תלוי בחשמל יותר, לא מחובר חשמל, בטוח למשתמש. שימו לב, אין פה צורך למלא את המים, אין צורך להוציא את המים. היחידה סגורה, יושבים במיטה, רוצים לחמם את זה שוב פעם יכולים ליד שקע חשמל לחבר את זה לחשמל וזה מתחמם. אין צורך לקום מהמיטה, ללכת להרתיח את המים. עכשיו, מה היתרונות של המוצר? אחד, זה העניין של הניידות שלו, אתה יכול לעשות את זה בכל מקום בלי צורך לזוז. דבר שני, יש לנו כאן את העניין של בטיחות למשתמש. המוצר מגיע לרמת טמפרטורה שהיא מאוד בטיחותית, זה לא רותח כמו בבקבוק מים רותחים, הטמפרטורה חמה ונעימה, מחזיק בין שעתיים ל3 שעות באוויר הפתוח, ואם זה מתחת לשמיכה עד 5 שעות, לעומת בקבוקים שבדרך כלל בקבוקים מים רגילים שמחזיקים חצי שעה, מקסימום שעה אם זה רותח וזה נמצא במקום טוב. אז ככה שזה הרבה יותר זמן, הרבה יותר בטיחותי, גם לילדים וגם למבוגרים. זהו, אחלה מוצר, יש לו תעודת אחריות לשנה על ידי היבואן, מכון התקנים האירופאי ומכון התקנים הישראלי אישרו אותו. שיהיה בהצלחה.